שלום לכולם, שוב בפארק הירקון היפה הזה, תראו איזה פריחה, אביב בשער, ורציתי לדבר כמה מילים על מצבי תודעה יותר גבוהים. אתם יודעים, מדיטציה טרנסצנדנטלית בדרך כלל ששומעים עליה, מדברים על כך שהיא מורידה את רמת המתחים והלחצים, היא משפרת את הבריאות, היא יוצרת מגוון מאוד רחב של תוצאות ברמה הפיזית, ברמה המנטלית. אבל למעשה השיטה הזאת מיועדת להביא אותנו למצב של הארה. השיטה הזאת למעשה מיועדת לאפשר לנו להתחבר לעצם המהות הרוחנית הפנימית שלנו, שנמצאת מעבר לדברים החיצוניים, מעבר לכל החושים, מעבר לכל הפעילות המנטלית הרגילה. כשאנחנו חווים במדיטציה טרנסצנדנטלית רמות יותר עדינות של פעילות מנטלית, אנחנו בעצם מתחברים יותר ויותר למהות הפנימית שלנו. וכשאנחנו עוברים מעבר לכל פעילות מנטלית, ולכן זה נקרא טרנסצנדנטלי, אנחנו בעצם מתחברים לעצמי שלנו, להוויה הפנימית הטהורה שלנו, שהיא בעצם התמצית הרוחנית של החיים שלנו. וככל שאנחנו חווים את הרמה הזאת יותר ויותר, ככה החיים שלנו נעשים יותר מלאים, ככה יש לנו את המרכז הפנימי הזה, שעל בסיסו אנחנו יכולים לפעול בצורה יעילה בחיים וליהנות מכל מה שאנחנו עושים. אז כולכם מוזמנים לשמוע הרצאת מבוא על השיטה, על המדיטציה הטרנסצנדנטלית הקלה, השיטה הקלה והפשוטה הזאת, ולהתחיל להתחבר לעצם המהות הרוחנית הפנימית שלכם.